גם אתם מרגישים תשושים ועייפים כי הילד שלכם פשוט לא ישן בלילות? גם אצלכם הימים והלילות התמזגו ליממה שלמה המלאה בכעס ועצבים שאף פעם לא נגמרים? גם אתכם זה מתסכל שאין לכם זמן לבן בת הזוג שלכם? שמי אנה גורביץ' ואני יועצת שינה לתינוקות ופעוטות בשיטת לילה טוב. נשואה למיכאל ואימא לנתנאל המתוק. כשנתנאל היה בן 7 חודשים, התהפך לו הלילה והיום, והוא פשוט הפסיק לישון בלילות. זה הגיע לכזה מצב שבעלי עבר לישון לחדר אחר על מנת שיוכל לתפקד במהלך היום. הרגשתי תסכול וכעס על עצמי ורגשות אשם כלפי נתנאל, כי מגיע לו לקבל אמא שמחה ומאושרת ולא עייפה ועצבנית. ניסיתי הרבה דברים, אבל שום דבר לא עבד, עד ששמעתי על שיטת לילה טוב. אחרי שעברתי תהליך מדהים, למדתי איך להשכיב את נתנאל לישון, איך לבנות לו סדר יום בצורה נכונה, איזה מענה לתת לבכי שלו. וכתוצאה מהתהליך שעברנו, נתנאל התחיל לישון לילות שלמים, ואני יכלתי להתחיל את היום בחיוך ולישון לילה שקט ואיכותי. כמובן שגם קיבלתי את בעלי בחזרה. אז אם גם לכם נמאס לקום בלילות, להתעורר עייפים בבוקר ואתם רוצים לישון לילה שלם ולקום עם חיוך, כמו שעושים כבר מאות משפחות בישראל שפועלים על פי השיטה, במיוחד בשבילכם יצרתי את המדריך החדש שלי, 5 צעדים ללילה שקט, שיעזור לכם ולאוצר שלכם לעשות את הצעדים הראשונים להרגלי שינה בריאים. אז כל מה שעליכם לעשות על מנת לקבל את המדריך שלי לגמרי בחינם, זה למלא את הפרטים שלכם כאן למטה מתחת לסרטון, והמדריך יגיע אליכם ישירות לתיבת המייל. ותמיד תזכרו, כי מה שקורה לפני השינה ישפיע על איכות של הלילה.